היכן למיקום הפסטורלי הזה, אגם בלטון בהונגריה, הגיעו מאז פרצה המלחמה באוקראינה המוני פליטים יהודים שנמלטו מהתופת. בין הסיפורים הקשים של הפליטים ממריופול, של הפליטים מאזור חרסון שהגיעו לכאן בשבועות האחרונים ממש, תוצאה מקריסת הסכר, של הילדים שנמלטו מבתי היתומים ומקומות אחרים באוקראינה, ישנם גם כמה רגעים של אופטימיות כאן במחנה הזה שמפעילה פדרציית הקהילות היהודיות באוקראינה. בין בריתות שהתקיימו כאן ללידות, עשרות אירועים נחגגו כאן בשנה האחרונה, כפי שמציינים לנו כאן בכירי הפדרציה. גם בקיץ הקרוב צפויים להתקיים כאן כמה מחנות נופש לילדים, גם יתומים למשפחות, וגם ישיבה שהייתה בעיר דניפרו באוקראינה צפויה לעבור לכאן בצל כמובן המלחמה. על הדברים האלו סיפר לנו לפני זמן קצר אחד משלוחי חב"ד באוקראינה, הרב לוי אנגלסמן. הנה דברים שאמר. בקיץ הקרוב יגיעו לפה למחנה הפליטים בלטון מאות ילדים אוקראינים שנמצאים בעולם, גם מאוקראינה עצמה. יהיה פה כמה מחנות קיץ. אנחנו גם כן נארח פה את הישיבה מדניפרו שכרגע גולה בדיסלדורף בגרמניה. הם יבואו לפה גם כן לנופש, וגם כן יהיה לנו פה נופש משפחות מאוקראינה, אנשים שרוצים לנוח קצת מלחמה, מהאזעקות, מהפיצוצים, ורוצים קצת רוגע ושלווה, יגיעו לפה. וגם יהיה פה בעזרת השם רבני אוקראינה גם כן יבואו לפה לנופש. וכרגע נמצאים פה במחנה עשרות מנהיגי קהילות מאוקראינה, בערים קטנות בעיקר, שהגיעו לפה להתאסף ביחד ולנוח.